כשהוקמה גבעת וושינגטון בשנת 1949, המייסדים לא העלו בדעתם ש60 שנה אחרי, בקמפוס ילמדו 1,500 לומדים. היום בגבעת וושינגטון, שמשתרעת על שטח של 200 דונם, לומדים כ-1,500 תלמידים בשבוע. יש לנו מכללה אקדמית שמעניקה תואר BEd, יש כאן מדרשה, תורה לשמה, יש כאן בית ספר ללימודי תעודה. באולפנה שלנו לומדות 430 תלמידות. 230 תלמידות במסגרת פנימייתית, והשאר אקסטרניות. אצלנו ידאגו לך באופן אישי, ידאגו שתמציא את כל הכישורים. יש לנו מבחר מגמות, מגמת ביולוגיה, חינוך גופני, פסיכולוגיה, תקשורת, ספרות ואפילו משפטים. אם תסיימי מגמת חינוך גופני, תוכלי לקבל גם תעודת הסמכה כמדריכה לחדר כושר. תוכלי לעבוד כמדריכה של חדר כושר, שהיא עבודה מוכרת על ידי משרד העבודה. אצלנו, למעלה מ-75% מהבוגרות זכאיות לתעודת בגרות. זה הרבה למעלה מהממוצע הארצי. 2, 1 ו... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. גם אחר הצהריים אצלנו תהנים ממגוון פעילויות. חוגים עשירים ומגוונים, חוגי תפירה, יצירה, כדורסל, מחול אירובי, מקהלה וחוג לדרמה. בלימודים תקבלי אחר הצהריים עזרה לימודית צמודה. ואם תצטרכי, גם בתוך יום הלימודים עצמו. בתוך השיעורים תקבלי עזרה צמודה. כשתגיעי בסיום הלימודים לכיתה י"ב, ידאגו לך למסגרת המשך. אם זה שירות לאומי, אם זה הפניה לאקדמיה. יש לנו קשר צמוד עם מכללת גבעת וושינגטון, ועם לאקדמיות אחרות. למדתי כאן לפני כ10 שנים. המקום תרם לי המון, הן מבחינת הלימודים והן הכוונה לחיים. אחותי עמדה כאן 4 שנים, ואני וההורים שלי התרשמנו מהמקום, ובגלל זה גם אני נרשמתי לכאן. גבעת וושינגטון בשבילי זה הצלחה בבגרויות, הצלחה בחיים. הקמפוס שלנו זה קמפוס גדול, מוריק, שיש בו תנאים טובים מאוד ללומדים פה. בריכת שחייה מקורה, פועלת כל השנה, מחוממת בחורף, נעימה בקיץ. יש כאן פנימיות מרווחות, חדרי אוכל, ספרייה עשירה, חדרי מחשבים, מתקני ספורט משוכללים, והכל עומד לרשות התלמידות שלנו. כל בוקר יש מערך היסעים שמסיע את התלמידות מבתיהם, מהיישובים השונים באזור, לגבעת וושינגטון, וגם לבנות הפנימייה, בשבתות חופשיות אנחנו מארגנים הסעה הביתה, וביום ראשון חזרה לקמפוס. אני מזמין אותך להצטרף אלינו להצלחה, להגיע כמו ילדה ולצאת מפה כמו בוגרת עם תעודות בהצלחה. אצלנו, באולפנת גבעת וושינגטון, אין לך סיכוי לא להצליח.